בעזרת עורך דין תום רוזנברג נעשה סדר במידע. תראו, קניית דירה חדשה מקבלן היא כנראה אחת העסקאות הכי גדולות, הכי מרגשות והכי משמעותיות שאפשר לעשות בחיים. זו הרי השקעה עצומה של זמן, של אנרגיה וכמובן המון כסף. אבל מה קורה כשהרגע המשמח הזה נתקע פתאום במכשול די כואב? אני מדברת על איחור במסירה. פתאום ההבטחה לקבל את המפתח בתאריך מסוים פשוט מתפוגגת באוויר, ורוכשים מוצאים את עצמם בתוך סוג של מערבולת, חוסר ודאות משפטי, רגשי ובעיקר כלכלי. אז בסקירה שלנו היום אנחנו הולכים לצלול פנימה, לנתח את המקורות המשפטיים ואת החוקים שנועדו להגן על רוכשי דירות בדיוק במצבים האלה. המטרה היא להבין איך אפשר למצות את הזכויות החוקיות בצורה הכי טובה שיש. כי בינינו, בתחום כל כך מורכב שבו הקבלנים מציגים ממול לא פעם סוללות שלמות של עורכי דין ממולכים, להבין את הזכויות לעומק באמצעות גורם מקצועי, חד ומוביל, זה ממש לא רק בגדר המלצה. זה נשק של ממש. זה כלי קריטי להגנה על ההשקעה העצומה הזו. עכשיו, כדי להבין למה איחור במסירה הוא אירוע כל כך דרמטי, מספיק להסתכל על המתמטיקה. והיא פשוטה אבל די אכזרית. רוכשים רבים הרי מממנים את הדירה החדשה באמצעות משכנתה. וכשהדירה לא מוכנה בזמן, נאלצים כמובן להמשיך לגור בסחירות. המשמעות כאן היא נטל כלכלי כפול ומכופל. מצד אחד משלמים כל חודש משכנתה על דירה שאי אפשר בכלל להיכנס אליה, ומצד שני משלמים שכר דירה על המגורים הזמניים. הדימום הכלכלי הזה יכול להצטבר מהר מאוד לעשרות אלפי שקלים. זה משהו שיכול לשבש לחלוטין כל תכנון פיננסי. וזאת בדיוק המצוקה שחוק המחר הגיע כדי למנוע. אז איפה המענה המשפטי לכל הכאב ראש הזה? הוא נמצא, כאמור, בחוק המחר. המחוקק בעצם זיהה שיש בו פער כוחות עצום בין קבלנים עתירים משאבים לבין הרוכשים. אז הוא יצר מנגנון של פיצוי כספי קבוע מראש בגין איחור. אבל, ופה יש אבל גדול שחייבים להכיר, החוק עבר סוג של רעידת אדמה קטנה ב7 ביולי 2022. נכנס לתוקף מה שנקרא תיקון מספר 9. התיקון הזה הוא נקודת מפנה שיצרה מציאות חוקית חדשה והרבה יותר טובה לרוכשים. מה שאומר שחייבים לדעת בדיוק מתי נחתם הסכם המחר, כי התאריך הזה קובע אילו כללי משחק חלים על העסקה. השינוי הדרמטי ביותר שהתיקון הזה הביא איתו נוגע לגרייס, כלומר תקופת החסד שיש לקבלן לאחר מבלי לשלם שום קנס. תראו, בחוזים ישנים שנחתמו לפני 7 ביולי 2022, קבלנים יכלו לאחר עד 60 ימים שלמים בלי לשלם אפילו שקל אחד. חודשים שבהם הרוכשים סופגים את הנטל הכפול הזה לבד. אבל אז הגיע תיקון 9, ופשוט חתך את תקופת החסד הזו בחצי. בחוזים שנחתמו אחרי התיקון, הקבלן מקבל חסד של 30 ימים בלבד. ברגע שהאיחור חוצה את רף 30 הימים, זהו, הזכאות לפיצוי נדלקת באופן אוטומטי. מבחינה מספרית בואו נבין איך זה עובד. בחוזים הישנים, אלו שלפני יולי 2022, אם הקבלן איחר מעבר ל-60 ימי החסד, יש פה תפיסה מעניינת. הוא נענש רטרואקטיבית. מה זה אומר? שצריך לשלם פיצוי החל ביום הראשון לאיחור. גובה הפיצוי בחודשים הראשון עד השמיני עומד על 150% משכר דירה של דירה דומה בגודל ובמיקום. תחשבו על זה רגע, אם דירה דומה מושכרת ב10,000 שקלים, הפיצוי פה יהיה 15,000 שקלים לחודש. מהחודש התשיעי והלאה, הפיצוי יורד קצת ל-125%. הרעיון היה לתת מכה חזקה בהתחלה, אבל המבנה הזה, כאמור, השתנה בתיקון לחוק. וזה ממחיש לנו בצורה די מבריקה את ההיגיון החדש של המחוקק. בחוזים חדשים, כאלה שנחתמו אחרי תיקון 9, הפיצוי מתחיל להשתלם מהחודש השני, ישר אחרי 30 ימי החסד הקצרים. אבל פה הענישה רק הולכת ומתגברת ככל שהאיחור נמשך. עבור חודשים 2 עד 4, הפיצוי עומד על 100% משווי הסחירות. בחודשים 5 עד 10, זה קופץ ל-125%. ואם האיחור חס וחלילה נגרר ל-11 חודשים ומעלה, הפיצוי כבר מזנק ל-150%. המטרה ברורה, ליצור תמריץ כלכלי חריף לקבלן לסיים את הבנייה כמה שיותר מהר, ופשוט לא לתת לו להתרגל למצב של איחור. כל העניין הזה מוביל אותנו לשאלה שאולי הכי בוערת כיום בשטח. עם פרוץ מלחמת חרבות ברזל, הרבה קבלנים ויזמים התחילו לטעון שפתאום הם פטורים מפיצויים. הם מדברים על מחסור בעובדים, על עיכובים בהספקת חומרי גלם, וזורקים לאוויר מונחים כמו כוח עליון או בעגה המשפטית סיכול חוזה. עבור מי שממתין לדירה זו חתיכת טענה מטרידה שעלויה לשלול ברגע את הפיצוי שכל כך זקוקים לו. אז האם הטענה הזו באמת מחזיקה מים מבחינה חוקית? אז הנקודה הקריטית פה היא שהתשובה היא לא מוחלט. המלחמה היא לא איזו מילת קסם שפותרת מאחריות באופן אוטומטי. המועצה הישראלית לצרכנות, ועוד יותר חשוב מזה,
בית המשפט העליון, קבעו באופן ברור וחד משמעי שפטור גורף פשוט לא בא בחשבון. קבלן שרוצה פטור מתשלום בגלל המלחמה, חייב להציג ראיות קונקרטיות, מדויקות. הוא צריך להוכיח איך המלחמה פגעה ספציפית בפרויקט הזה, ושהוא עשה הכל בזמן אמת כדי למנוע את העיכוב. לזרוק טענה כללית על מצב המשק, זה פשוט לא יעבוד בבית המשפט, והקבלן יחויב לשלם. חוץ מנושא הפיצויים, תיקון 9 טיפל בעוד עיוות כספי שהיה פשוט עצום ממדים. ההצמדה למדד תשומות הבנייה. עד לתיקון ההוא, רוכשים מצאו את עצמם משלמים מאות אלפי שקלים נוספים רק בגלל עליית מחירי הברזל או הבטון, וזה כלל הצמדה על מרכיבים שבכלל לא קשורים לבנייה, כמו עלות הקרקע והרווח היזמי. הכנסת באמצעות התיקון עשתה סוף לחגיגה הזו עם כללים חדשים ונוקשים שמגנים קודם כל על הכיס של הרוכשים. וכאן נכנסת לתמונה ההגנה הכלכלית החדשה הזו. איך זה עובד עכשיו? קבלן יכול להצמיד למדד מקסימום של 50% מכל תשלום. זהו. מעבר לזה, ה-20% הראשונים ממחיר הדירה, אלה שמשלמים במעמד החוזה, פטורים מהצמדה לחלוטין. ושימו לב לעוד משהו חשוב, לקבלן אסור להמשיך להצמיד את יתרת התשלום למדד אחרי תאריך המסירה החוזי. זאת אומרת שאם הקבלן מאחר, הוא לא יכול להרוויח מהמשך עליית המדד בזמן שהוא בעצמו מעכב את הדירה. זו ממש חגורת ביטחון משמעותית לתקציב. אבל תראו, הסיפור שלנו לא נגמר כאן. הנה מגיע היום המיוחל, יום המסירה, הדירה המוכנה, אבל אז, לעתים קרובות מדי, נדלקות נורות אדומות. יש פרקטיקה די פסולה שרואים שוב ושוב בשטח, מצב שבו הקבלן ממש מחזיק את המפתחות כבן ערובה. הוא מתנה את המסירה של הדירה בזה שיחתמו לו על מסמך ויתור, מסמך שבו מבטרים על כל הטענות נגדו, כולל הוויתור הכואב על הפיצוי הכספי שמגיע כחוק בגין האיחור. עבור מי שזקוק נואשות לדירה שלו, הלחץ לחתום במעמד הזה הוא פשוט אדיר. אז אם נתקלים בסיטואציה כזו, חובה לדעת משהו חשוב. הדרישה הזו להתנות את קבלת המפתח בחתימה על ויתור זכויות היא פשוט מנוגדת לחוק. הממונה על חוק המחר במשרד השיכון הוציא הנחיות מפורשות בדיוק בעניין הזה, ובתי המשפט פסקו פעם אחר פעם שכתבי ויתור שנחתמו תחת כזה לחץ אינם תקיפים כי הם מהווים תנאי מקפח. אי אפשר בשום צורה להתנות את הזכות הקניינית לקבל את המפתח בוויתור על הזכות הכספית לקבל פיצוי. וכאן בדיוק נכנסת לפעולה החשיבות הקריטית של עמידה נחושה על הזכויות. אסור להיכנע לתכתיבים, ואסור להסכים לפשרות שמקפחות את הזכויות הברורות שחוק המחר מעניק. עמידה נחושה פירושה להכיר את החוק, לתעד כל פנייה וכל התכתבות עם הקבלן, ולא לאפשר לגורמים חזקים יותר לנצל את הלחץ הקיים כדי להתחמק מתשלום של עשרות ומאות אלפי שקלים של פיצויים שפשוט מגיעים בדין. ובדיוק למטרה הזו של עמידה נחושה וללא פשרות, ישנו צורך בייצוג של משרד עורכי דין מהשורה הראשונה. משרד עורך דין תום רוזנברג מהווה רף של מצוינות בייצוג רוכשי דירות אל מול יזמים וקבלנים. באמצעות מומחיות חסרת פשרות, היכרות עמוקה עם הפסיקות החדשות והגנה אגרסיבית על זכויות הרוכשים, משרדו של עורך תום רוזנברג מוודא שיתקבל מקסימום הפיצוי החוקי. זה אומר לספק ייצוג מקצועי ואמין מול המערכות המשפטיות המשומנות של הקבלנים. אז בסופו של יום, השאלה הכי חשובה שמרחפת כאן היא, האם זה הגיוני להשאיר אצל הקבלן כספים ששייכים לרוכשים על פי חוק? איחור במסירת דירה הוא לא רק חוסר נוחות קל, הוא הפרה ברורה של הסכם, כזו שגוררת אחריה פיצוי כספי מאוד משמעותי. הבנה של החוק, הכרת התיקונים העדכניים וההיעזרות בייצוג מקצועי מהטובים ביותר בתחום יוכלו להבטיח שהנזק הזה יתוקן. אסור לוותר, כי הזכות הזו, כפי שראינו, מעוגנת היטב בחוק. תודה רבה שהזנתם לסקירה המעמיקה הזו, ואל תשאירו את הזכויות החוקיות מאחור.